הוצאת סינגל חדש, אחת כמוך, אנחנו תכף נשמע אותו. תראה, מאוד ברור שהוא מדבר על אהבה. אז מי המוזה? כשאתה מכיר בן אדם שאתה מאוד מאוד אוהב, אתה הרבה פעמים אומר, כאילו, אם לא סיפרת על אותו בן אדם שאתה אוהב, מה חווית? כאילו לא חווית את זה. זה הרבה תחושות כאלה שבאמת מרגיש שמלווים אותי תקופה ארוכה, נכתבו בשיר הזה, שאותו שיר נכתב יחד עם דודי בר דוד. נכון. גאון בפני עצמו. ובאמת בגלל שלקח כל כך הרבה זמן עד שהשיר הזה יצא, אז גם ההפקות שלו השתנו, ויש לי שזה השיר עם הכי הרבה חבלי לידה שהיה לי, אז אני כאילו מאוד שמח שהוא יצא סוף סוף. אומן כמוך שגדל ברשת, עדיין מאחל לעצמו לעבור פלייליסט? זה פחות העניין של מה זה פלייליסט, זה בסוף כאילו להגיע לקהל, זה לא משנה מבחינתי איך אתה מגיע לקהל, משנה שהשיר יגיע בסוף לכמה שיותר אנשים, ושכמה שיותר אנשים יאהבו את השיר. והפלייליסט זאת אחת הדרכים. אז זה לא שאני יושב ומתפלל שהשיר יעבור פלייליסט, כמו שאני מקווה שכשאני אגיע להופעה, אז אני מבין שהקהל מכיר את השיר, ו... זה מבחינתי מה שהכי חשוב. תנסי לשכוח, תלנו לברוח, זה תלוי רק בנו, אם לשכוח או לזרוח, אין בחוץ עוד אף אחת כמו, כי רק ממך אני שואב.